תמונת היום שלנו היא היועץ המשפטי אביחי מנדלבליט, שסוף סוף מדבר על ההמלצות. החקירות האלה נועלו לפי הספר, בדיוק באופן בו מצופה מרשויות אכיפת החוק לטפל בתיקים מהסוג הזה, במקצועיות, ביסודיות, ביצירתיות, בתחכום, בחתירה מתמדת לגילוי האמת. אני מזהה, וכמוני המפכ"ל מזהה, את הניסיונות השונים לפלג בין הגופים, ליצור חיץ ובידול. ואני מבקש לנצל את ההזדמנות הזאת כדי להעביר פעם נוספת, התביעה הכללית ומשטרת ישראל עובדים בשיתוף פעולה אדוק ומצוין בתחום אכיפת החוק. הפגנות, נאומים, ציוצים, קולות רקע נוספים שליוו את החקירה כל העת לא השפיעו כהוא זה על עבודתנו. הם גם לא ישפיעו על המשך התהליך, ואסור שישפיעו. בתוך כך חשוב לי להדגיש בפניכם כי כל ההחלטות שהתקבלו עד כה וכל ההחלטות שהתקבלו בעתיד מבוססות והתבססו אך ורק על הראיות ועל הדין. זוהי המחויבות שלנו לאזרחי מדינת ישראל שאותם אנו משרתים. כך נהגנו וכך נמשיך לנהוג. כן, לא היה לנו שנייה אחת של שקט לפני שאנחנו ניתן לשימון לשאת את הנאום שלו, אז אנחנו נשמע אותך ואחרי זה ניתן גם לילדים האחרים לדבר. כן, שימון. תראי, מנדלבליט הבין את הרמז, ברגע שאלצ'ך אישר לעשות את הצעדה לכיוון הבית שלו, הוא מבין מה שארדן כבר הבין, שאם אלצ'ך לא מסתבכים, אז הוא אומר, הוא מספר סיפורים, והוא מציין את מספר ההחלטה בהמשך הנאום שלו, שהוא אישר לו להופיע. האמת היא שיש חילוקי דעות עמוקים, האמת היא שהמשטרה נדרשת להשלמת חקירות עוד חודשים, יכול להיות שנתניהו יחקר שוב פעם, לא מובן למה כל כך הם נחפזו לעשות, להקריא את ההמלצות שלהם אני עכשיו. אני לא מבינה למה אתה מדבר אומר, על יחקר שוב, עכשיו אני עוברת לארי. לא עושה את זה משפט אחרון, ואני אומר, אם כל כך הרבה משלימים וחוקרים, אולי אין מה למצוא. כן. הוא לא אומר שיחקר שוב ושההמלצות סיכום החקירה הוא עדיין לא מספיק. הוא אמר שצריך לחדד דברים. איך זה במשפטית? לא, בואי אני אגיד לך, מה רצית שהוא יבוא ויגיד שיש מתח ביני לבין המפכ"ל? לא, ואני לא. רוצה להגיד לך עוד משהו. באופן מובנה, אני אפתח סוגריים, כל מי שראה פעם את הסדרה הנהדרת, חוק וסדר יודע, באופן מובנה יש תמיד חיכוכים בין המשטרה לבין הפרקליטות. כי המשטרה, התפקיד שלה להראות שהיא עשתה חקירה טובה, ואת מי שולחת להיאבק ולקבל נזיפות מהשופטים? את הפרקליטים. אז הפרקליטים תמיד, לא בחקירה הזאת, מנסים, אלא אם כן זה תיק של רצח או משהו, בתיקים כאלה גבוליים, להגיד לשוטרים, לא הבאתם לנו מספיק עבודה, אני לא הולך עם זה לבית משפט, ואז שהם לא הולכים, או שחוטפים זיכוי, המשטרה אומרת, שלחו את התובע הכי אידיוט. ככה זה קורה תמיד, גם בתיק של גנב קטן, וגם בתיק של גנב גדול. עכשיו הוא נואם באוניברסיטה, מה רצית שיגיד? כל התמשעות, אני כבר ציפיתי מי יודע מה הוא נואם, וזה, אבל אתמול, גיא פלג, ערוץ 2, ואני סומך עליו, גיא פלג לא טועה, תאמיני לי, מי שברך עשה לו. כלומר, אמר, ניפחו בלון, שהצופים ידעו. אני חושב שהיועץ המשפטי עשה מה שמצופה ממנו, וזה לבוא ולנסות לאחד את השורות. בכל אופן, בקאוס הזה שאנחנו נמצאים במאבק הזה בין ראש הממשלה למפכ"ל, טוב עשה מה שעשה מנדלבליט הערב, ועדיין, הצורך שלו להכחיש פה דבר דבר, גם עם הנושא של ההפגנות, גם עם הנושא הזה של השלמת חקירה, מראה על הפערים העצומים שיש בינו לבין הפרקליטות לגבי כל אופן ניהול החקירה וגם לגבי עתידה. הוא השאיר פה הרבה פתחי מילות בהקשר הזה שהוא אמר, יצחו את דרשו על מלצות, וזה שהוא לא נכנע לשום לחץ מכל צד שהוא למור, זאת אומרת, כבר אין לי איזושהי החלטה מובנית שאני הולך לקבל, זה שהמשטרה קיבלה את הממליצה, א', זה לא אומר שאני חייב לקבל את המלצת המשטרה. הוא השאיר פה הרבה פתחי מילות, לכן אני לא הייתי שמח, לא הייתי מאלה שמפגינים, אתה יודע, ודוחפים את היועץ המשפטי להכריע נגד נתניהו, לא הייתי ממהר לשמוח. איתמר, לדעת למנדלבליט בסיטואציה המאוד לוהטת שנוצרה, יש בכלל אפשרות להגיד, תשמעו, זה לא מתגבש לכלל כתב אישום ולהחליט... אפשרות יש, אבל אם הוא רוצה להיות שופט בית משפט עליון, המערכת יודעת טוב מאוד בקריצה להגיד לו, בן אדם, או שתקבל את ההחלטה הנכונה, או שתעבור להיות פרשן משפטי, אני לא יודע, בבקרים אצל אפי טריגר או אריה גולן. קורה פה משהו די מדהים. איפה האמת נעלמה פה? ממתי פקידי ציבור שאף אחד לא בחר בהם, הם לא פוליטיקאים, שאחראים על גורל של אנשים, צריכים לעשות את השטויות האלה. אם אתה לא מסוגל להגיד את האמת, אל תגיד שום דבר. לא רוצה לשמוע אותך משקר לי, לא רוצה לשמוע אותך לא מתייחס לסיפור המוטרף והמטורלל של רוני ריטמן.
ואם אתה פחדן, תהיה פחדן בבית, לא על חשבוננו. כן, אנחנו... רגע, שנייה, אני רוצה שאנחנו... אז בבית? רגע, אנחנו נראה משהו שקשור עכשיו לא לריטמן, כי באמת אנחנו דיברנו הרבה על ריטמן, בעיקר בשבטו של הרלגן, וצריך לדבר על ריטמן, אבל יש לנו גם את עניין המתנות של מילצ'ן, שהם כרגע התיק שרץ בפרונט, ובוא נשמע את עורך הדין עמית חדד, שהוא אחד מעורכי הדין של ראש הממשלה. לאט לאט מתברר שמסמך ההמלצות הוא לא רק שגוי, הוא גם מנופח. הוא שגוי כי הוא מתעלם מהחברות העמוקה בין משפחת נתניהו למשפחת מילצ'ן, ושהמתנות, הסיגרים, ניתנו רק על רקע החברות העמוקה העמוקה הזאת. הוא מתעלם גם מהעובדה שמשפחת נתניהו נתנה למשפחת מילצ'ן מתנות לאורך השנים. הוא מנופח, מסמך ההמלצות מנופח, כי הסכום שבתוכו כולל גם את הוצאות הבית של מילצ'ן. ואגב, מילצ'ן צריך גם בעצמו שמפניה, והוא נתן גם לחברים שמפניה, כמו לשימון פרס. בקיצור, לא שוחד, לא מיליון ולא כלום. תראה, איתמר, אני לא מתעלמת פה מהסיפור שאנחנו יודעים של שימון פרס בתקופת כהונתו וזה, והאכיפה בררנית וזה. נעזוב. אבל תשמע, העניין הזה של המתנות המאוד מאוד יקרות במאות אלפי שקלים, הן מעוררות עניין. העניין שגם אם אתה מוריד גם את הוצאות הבית של מילצ'ן ואת זה שגם מילצ'ן ישן סיגרים וגם שאתה שמפניה, עדיין זה מתנות מאוד מאוד יקרות. מה לדעתך צריך להיות קו ההגנה הציבורי על העניין הזה? ציבורי של נתניהו? כן. כן, לקחתי. אתם יכולים לשקט באזורים אסטרטגיים של הגוף שלי. כן, למי אכפת? לא, אבל שרה תיכנס. תיכנס, הוא מתמודד איתה, לא אני. אבל אני אומר, למי אכפת? הבן אדם לקח מתנות, היית בא מלכתחילה, היית אומר, כן, לקחתי מתנות, קיבלתי אישור מעורכי דין, האיש הזה חבר קרוב שלי. אבל ברגע שכולם מתחילים לשחק את המשחק המפגר הזה, המשטרה מהצד שלה עם האינטרסים שלה, היועץ המשפטי פה, שי ניצן שם, יאללה, שחררו אותנו מזה, קבלו את ההחלטות שלכם, ובואו נתקדם כבר. קרו פה שני ניסים בסיפור הזה, אני חייב לומר, בשבוע האחרון לנתניהו עם כל הפרשה שלו. אחד, זה הנס הראשון, זה הרעיון של המפכ"ל בעובדה, שבאמת פגע בכל התנועל, בכל הניהול התקין של כל המערכת הזאת. הנס השני שהעד המרכזי זה יאיר לפיד, זה שרוצה להחליף את נתניהו. זה שני ניסים שפוגעים באימון של הציבור, בכל ההתנהלות של כל הפרשה הזאת, וזה משחק לטובת נתניהו לדעתי. רק העניין הוא שזה לא נס שהציבור מפקפק גם באמינות של המשטרה וגם באמינות של הפרקליטות. לנו כאזרחים ודאי שזה לא טוב. זה לא הציבור, עזוב, זה הפועל מכבי. מי שרוצה להאמין למשטרה יאמין למשטרה, מי שרוצה להגיד שהמשטרה היא מנובלת, יגיד שהמשטרה היא מנובלת, לא יחכה לשום רעיון של אלשך, שהיה בזוי כמובן, אבל זה אותו נקודה פה. רגע, לא, עכשיו לפני... אנחנו חייבים להמשיך.